הוא נולד באנגליה, הוא ענף הספורט הפופולרי ביותר בעולם, והוא כבר מקבל מקום של כבוד כאן, בקריית אונו. הכדורגל! אז בואו איתי לסיור קצר במקום שבו יוקם האצטדיון העירוני החדש שלנו. ילדים, בני נוער, מבוגרים, כולם אוהבים כדורגל. יש כאלה שאוהבים לשחק, לרוץ אחרי הכדור, ויש כאלה שמעדיפים לצפות בו מהכורסה בסלון. מה שבטוח, האצטדיון שלנו יהיה סיפור הצלחה. באחרונה אנחנו את אבן הפינה לאצטדיון החדש שלנו, שיהיה מתקדם וחדשני, עם לא פחות מ-2,000 מקומות ישיבה. חדרי הלבשה, חדרי שיפוט, חדרי טיפולים, חדרי כושר, ואזור אימונים לקבוצות ילדים ונוער עם מגרש אימונים תקני. תאמינו לי, גם מסי ישמח להבקיע פה. כדורגל, משחקים 90 דקות, אבל לי נתנו רק 60 שניות ובלי זמן פציעות. איזה חוסר התחשבות, אבל אני עוד לא אמרתי את המילה האחרונה, כי עוד רגע אני חוזרת עם עוד פרויקטים שממש, אבל ממש, שווה לכם להכיר.